לי ישוקה, תרנגול קטן אקנה לי, והתרנגול קוקו, הוא יזמר עד אור הבוקר. אצל לי ישוקה, כלבלב קטן אקנה לי, והכלבלב? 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 יפה מאוד. והתרנגול? ותרנגול? קוקורי קוקו, יזמר עד אור הבוקר. אצל לי ישוקה, חתלתול קטן אקנה לי, והחתלתול? והחתלתול? החתלתול? איך עושה חתול? איך עושה החתול? איך עושה החתול? מיהו. איך עושה החתול? יפה. והכלבלב? והתרנגול? קוקורי קוקו, יזמר עד אור הבוקר. מה? מה? מה לילוש? מה? את רוצה עוד הפעם? כן? מה את רוצה לשיר? מה את רוצה לשיר? אצל ישוקה? איך עושה הדג? איך עושה הדג? את עייפה? את רוצה נשיקות? את רוצה נשיקות? הנה מייקו. מה, אתה לא רוצה והנה שאני איתמר אנגן? מטפס על בוא הגיטרה. ננגן. איזה שיר? אולי נדנד. נדנד? נדנד? יאללה, 3, 4 ו... נעד. רגע. נדנד. נעד. לכי מאיתמר. הלברד נעדנד, נעדנד, רד הלברד, שנינו שקולים על מאזניים, בין הארץ לשמיים. נעדנד, נעדנד, רד עליה לברד, נעדנד, נעדנד, רד עליה לברד. את רוצה לעשות עם איתמר? מלמעלה עד למטה, רק אני נעדנד, נעדנד, רד עליה לברד, נעדנד, נעדנד, בואי, רד עליה לברד, שנינו שקולים על מאזניים, בין הארץ לשמיים. נעדנד, נעדנד,
רגל,